שמאז שנכנסתי לתפקידי כשר בממשלה, זאת הייתה אחת החוויות המרגשות שיצא לי לחוות פה בדקות האחרונות. ישבתי פה וגמרתי, תוך כדי הסיום של המסכת. מאז שנכנסתי לתפקידי, הגדרתי כאחד המשימות המרכזיות שלי לחזק ולהעצים את עולם לימוד התורה הנשי. ועכשיו אני מבין למה. באמת, עכשיו אני מבין למה. והתרגשתי פה מאוד לראות את הסיום הזה. אני חושב שאני גם משתדל ללמוד דף יומי, ואני חושב שאין יותר סמלי מבחינתי לעשות את הסיום של מסכת חגיגה, של כל סדר מועד כאן איתכם, בכולל הזה, במדרשה הזו. במגדל עוז, ואני רק רוצה להגיד לכם תודה ענקית על מה שאתם עושות כאן ולחזק את ידיכם, רק תמשיכו עם זה בעזרת השם, אני אעשה מה שאני יכול כדי לעזור לכם ואתם תעשו הרבה יותר מזה ותמשיכו למה שאתם עושים. תודה רבה.